דוגמה נוספת לסדרת הדוגמאות של משוואות טריגונומטריות, בכל דוגמה אנחנו מוסיפים עוד איזשהו טוויסט קטן לעלילה. אז מה זה הדוגמה הפעם? בואו נסתכל על המשוואה הטריגונומטרית הזאת. פעמיים סינוס בריבוע של x חלקי 2, פחות שלוש פעמים סינוס של x חלקי 2, ועוד אחד שווה ל-0. תראו, זה נראה קצת אי מלא, אבל אם תחשבו רגע, מה שיש פה בעצם זה משוואה ריבועית. רק היא לא משוואה ריבועית פשוט ב-X, אלא היא משוואה ריבועית בסינוס של X חלקי 2. הוא מופיע פה, והוא מופיע פה בריבוע. לכן, פעלול שאולי פגשתם בהקשרים אחרים, בואו נקרא לסינוס X חלקי 2 באופן זמני Y. ואז המשוואה הזאת תהיה פתאום המשוואה המאוד פשוטה, שני Y בריבוע, פחות שלושה Y ועוד אחד שווה 0. זאת משוואה ריבועית, רגילה, כלולה. איך אני פותר אותה כמשוואה ב-Y? אני יכול לגשת לנוסחת השורשים, ואני יכול לכתוב שני גורמים, שני Y ו-Y, ופה צריכים להיות מספרים שהמכפלה שלהם היא 1, אבל יש פה מינוס, אז זה בטח מינוס 1 כפול מינוס 1, ובודקים וזה באמת יוצא, שני Y בריבוע, מינוס Y, מינוס שני Y זה מינוס 3 Y, פלוס 1 שווה לאפס מעולה. ברגע שזה כתוב ככה, כמכפלה של גורמים לינאריים, אני יודע בדיוק מי ה-y'ים שפותרים. או ש-y פחות 1 שווה 0, כלומר ש-y שווה 1, או ששני 2 y פחות 1 שווה ל 0, כלומר שני y שווה 1, כלומר y שווה לחצי. אז אלה הפתרונות של המשוואה הריבועית ב-y. אבל y היה שם זמני לסינוס של x חלקי 2. כלומר, המשוואה המקורית, הפתרונות שלה, זה או שסינוס של x חלקי 2 שווה 1, או שסינוס של x חלקי 2 שווה חצי. אלה הפתרונות של המשוואה המקורית. אבל <אז> <אז> זה עוד לא פתור. אנחנו רוצים לפתור, למצוא את x, לא למצוא את סינוס של x חלקי 2. אז זה דברים שכבר עשינו, את זה אנחנו כבר יודעים לעשות. מה זה להגיד שסינוס של x חלקי 2 שווה 1? מתי סינוס שווה 1, כשהארגומנט שלו הוא אה, מה? פאי חלקי 2. אז סינוס של x חלקי 2 שווה 1, אם x חלקי 2 שווה לפאי חלקי 2 ועוד כפולות שלמות של שני פאי. אוקיי? זה ברור, זה דברים שעשינו הרבה פעמים. אז אלו הפתרונות למקרה שסינוס x חלקי 2 שווה 1, אבל הם עדיין לא פתורים, הם מבוטאים ב-x חלקי 2. אני רוצה לבטא ב-X את הפתרונות, אז אני צריך לכפול ב-2. אז X עצמו יהיה Pi ועוד 4 Pi K. אלה הפתרונות, שימו לב, אין סוף פתרונות, הראשונים, הכחולים. עכשיו יש גם את המקרה הזה. מתי סינוס של X חלקי 2 שווה חצי? מתי סינוס שווה חצי? ב-60 מעלות, נכון? כלומר ב ב-30 מעלות, כלומר ב-Pi חלקי 6. אז x חלקי 2 הוא פאי חלקי 6 ועוד כפולות שלמות של שני פאי, נכון? פאי חלקי 6, אבל רגע, הערך חצי, זה, זה רביע 1, כן? מבינים מה אני עושה, מעגל היחידה, אבל הערך חצי ב-Y יתקבל גם ברביע 2, בחמישה פאי חלקי 6, נכון? במאה חמישים מעלות, אז יש לי עוד קבוצה של פתרונות, חמש פאי חלקי 6 ועוד כפולות שלמות של שני פאי. אז כל הפתרונות האלה הם גם נכונים, וגם אותם אני רוצה לבטא ב-X, לא ב-X חלקי 2. אז אני כופל ב-2. אז X חלקי 2 זה פאי חלקי 6 ועוד 2 פאי K, אז X עצמו הוא פאי חלקי 3 ועוד 4 פאי K. זה משפחה אחת, ופה אני גם כופל ב-2. X עצמו יהיה 10 פאי חלקי 6 או 5 פאי חלקי 3 ועוד 4 פאי K. מעולה. אלה כל הפתרונות. של המשוואה המקורית, ויש אין סוף כאלו. בואו נכתוב אותם בכתיבה קצת יותר פורמלית. אוסף הפתרונות של המשוואה המקורית הוא אוסף קבוצת כל האיקסים, כך שאיקס הוא זה או זה או זה, וקיי הוא כל מספר שלם. K שייך לז. אז זו הדוגמה הזאת. לפעמים משוואה טריגונומטרית יכולה בעצם להסוות סוג אחר של משוואה שאליו עוברים פשוט על ידי מין הצבה כזאת, כמו שעשינו כאן, y שווה סינוס של x חלקי 2.